אברהים אחמד. איזו תנועה נהדרת של הבחור הצעיר. כדור טוב. עקד הבועט מעל השער. הזדמנות ראשונה להפועל ירושלים. ווילי עקד הבועט לשחקים. דיינקבון פרייטר. נחמני בועט. כדור טוב. ליודף את זה. עוד ניסיון אחד, אבל חביבאללה לא מגיע. והפועל ירושלים ניצלת פעם שנייה. התכונה הזאת לפועל ירושלים. מסורת שהתחילה עם אלי עותמן. הנה הזדמנות. כמעט הראשון. הצלה גדולה של בלילטי מהקו. פרייטר, כדור טוב לנחמני, אין אופסייד, נחמני, 1-0! נבדל. ועכשיו הדגל מונח. אנחנו רואים אותו בצד שמאל. כן, הוא בנבדל. נבדל, מה קרה לך?